כן, תודה לשימון. עכשיו אנחנו לירושלים, שם נפתח היום כנס משפטנים בינלאומי, במרכזו המאבק ב-BDS, תנועת החרם נגד ישראל. אנחנו עם עורכת הדין יפעה סגל, היא מנכ"לית הפורום המשפטי הבינלאומי. שלום, שלום לך. שלום רב, ערב טוב. עורכת הדין סגל, מה חלקה של מערכת המשפט הבינלאומית בזירה הזו של הדלגיטימציה והחרם נגד ישראל? אנחנו חושבים שהחלקה של הזירה המשפטית, נקרא לזה ככה, הוא מאוד מאוד מרכזי, הוא אפילו משפיע על יתר הזירות האחרות. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי כמובן בפרלמנטים, בגופים הבינלאומיים, גופי האום למיניהם ואחרים. אנחנו רואים את זה אפילו בקמפוסים ובאקדמיה. זאת אומרת, לטיעונים המשפטיים ולחוק ולמשפט יש פה משקל אדיר, ואנחנו התכנסנו כאן ביוזמת המשרד לנושאים אסטרטגיים, לשכת עורכי הדין והפורום המשפטי הבינלאומי, כן. בדיוק כדי לאחד את עורכי הדין שלנו, שמגיעים מ-25 מדינות היום כאן לירושלים, כדי ללמוד אחד מהשני, כדי להשכיל, כדי להכיר טוב יותר, כדי להקים רשת חזקה, מתואמת יותר וטובה יותר להמשך הדרך. וכשאנחנו מדברים על צעדים פרקטיים, יש איזושהי דוגמה לכלי משפטי שחסר כיום בזירה הבינלאומית כדי להתמודד עם החרם הזה נגד ישראל? אם יש משהו שחסר, אז כנראה עוד לא חשבנו עליו, אנחנו עוד נמציא אותו, אבל אני חושבת שיש היום כלים, הרבה כלים שכבר חשבנו עליהם וכבר הצלחנו בהם, ואתה רואה ניצחונות בספרד, אז את הניצחונות האלה צריך לשכפל עכשיו לדנמרק, לאירלנד, למדינות אחרות באיחוד האירופי. יש חקיקה מדינתית בארצות הברית, אז כרגע יש בערך ב-35 מדינות, אז יש עוד 15 מדינות להמשיך ולחוקק בהם. יש חקיקה פדרלית בארצות הברית שעוד לא עשינו, יש זירות בדרום אמריקה שעוד לא טיפלנו בהם כראוי. בקיצור, יש עוד הרבה מאוד עבודה בתחום הזה, עד שאנחנו נגיע למצב שבו תגיד BDS ואנשים כבר לא ידעו מה זה. כן, אבל את יודעת, לצד אותו מאבק שלכם באותם ארגוני חברה אזרחית בינלאומיים שמקדמים את החרם, ניצבים לא פעם ישראלים בודדים וארגונים ישראלים שאומרים, כן, אנחנו מדינת אפרטייד, הם מעודדים חרם בעצמם על מוצרים מיהודה ושומרון. אתם לא נתקלים בזה שאומרים לכם, חבר'ה, אתם באים להטיף לנו מוסר, אבל יש פה ישראלים שאומרים שישראל היא מדינת אפרטייד. לא, אני חושבת שהטבע האנושי הוא כזה שאתה יכול למצוא בן אדם שיגיד דעה שנויה במחלוקת או דעה שונה בכל נושא ונושא. ההבדל היחידי במקרה הזה זה שיש מי שבא ושם זרקור מאוד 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 גדול דווקא לקבוצה הזו, שהיא קבוצה קטנה ושולית סטטיסטית, בטח בחברה הישראלית אנחנו מכירים את זה היטב. אז לא רק ששמים עליהם את הזרקור, גם נותנים להם את המימון הכבד ועוזרים להם לקדם בדיוק את העמדה הזאת, כאילו היא עמדה שמשקפת איזשהו קונצנזוס או איזשהו נטבח משמעותי בחברה הישראלית. אבל המטרה, העבודה שלנו היא קודם כל בדיוק לחשוף את זה, זה שהם מיעוט זניח, שתיים זה להראות קבוצות אחרות, וג' אנחנו יודעים לעשות את אותו דבר, יש פלסטינים, יש אנשים ששייכים למיעוטים דתיים בישראל שאנחנו עובדים יחד איתם בשיתופי פעולה, okay. האינטרסים שלהם גם נפגעים בגלל התנועות האלה, ולכן בוא נגיד שזו חרב פיפיות. עורכת הדין יפעה סגל, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה לכם, ערב טוב.